גם בעזה, גם בשדרות, ילדים רוצים לחיות. גם בעזה, גם בשדרות, ילדים רוצים לחיות. עברנו שלוש מלחמות, ואין ספור מבצעים צבאיים, שהמיתו על שני הצדדים עוד הרס, עוד ייאוש, אובדן שאין לו שיעור, וטראומה שאין לה פוסט. ריח המלחמה הבאה ונבואתה המצמיתה של חווה אלברשטיין, שוב מתחילים מההתחלה, כבר עומדים באוויר. זו הסיבה שהתכנסנו כאן בקריאה חוזרת ונשנית למנהיגי ישראל, למנהיגי החמאס ולמנהיגי העולם, לנתץ פעם אחת את פרדיגמת הכוח ומצעד האיוולת של המלחמות שהפכו לנו לדרך חיים, ולהציע יוזמה יצירתית ונועזת שתביא לשיקום עזה ותעניק לשני הצדדים תקווה לחיים נורמליים. אני גרה פה שנה, אתה קם בבוקר ואתה רואה את הצד השני, וזה גורם לכל מיני רגשות, שאתה יודע שמצד השני אין רק אנשים רעים, יש גם אנשים שרוצים להתפרנס ולחיות ולשמוח. אני תמיד צוחקת יחד עם חברים וחברות שלי שאני גרה בתוך עזה. זה אומר שלפעמים יש קצת רעשים, זה אומר שיש הרבה היסטריה של אמא שלי, אבל בעיקרון זה לא כזה נורא כמו שעושים מזה. אנחנו מרגישים שאנחנו לבד פה, ושבעצם מתעניינים בנו רק שיש איזה כמות מסוימת של נפילות. זאת, ההרגשה הזאת של להיות לבד ולהרגיש שאנחנו פה לבד ואנחנו לא מעניינים אף אחד, היא הרגשה הכי קשה בעולם. אני מדברת כרגע עם היבה מעזה, היא תדבר באנגלית והיא תספר קצת על החיים בעזה, והיא יודעת שכאן אנחנו עושים צעדה ועצרת לעצור את המלחמה הבאה. It's getting worse and worse every day. People are facing poverty, shortage of medical supplies, electricity cuts. I mean, we have a whole generation who literally doesn't know the meaning of 24-hour electricity. About 2 weeks ago, a family lost 3 baby children who were burned alive to death due to יש לנו חששות מהממשלה החדשה. אנחנו שמענו את ליברמן, אנחנו יודעים איך החשיבה שלו, מה החשיבה שלו. אני תוהה אם אולי, אם משהו מתבשל באזור, ואנחנו קצת שומעים שמשהו מתבשל באזור. אנחנו כבר ניסינו מלחמות, אנחנו יודעים שהאלימות לא עובדת. וחייבים להתחיל למצוא נוסחה חדשה. וזאת הקריאה שלנו. הלוואי! ויפתחו שוב שערי גן עדן, הלוואי, ונתנגו מזרח ומערב, הלוואי, הלוואי.